תגידו, נכון סיפרו לכם שהימין והמזרחים מקופחים בבית המשפט העליון, ושהמהפכה המשפטית הזאת, עלק רפורמה, היא כדי לייצר גיוון ולהביא יותר אנשי ימין ומזרחים לבית המשפט וכן הלאה? סיפורים בקיצור. תשמעו קטע, זה חרטה. לא בערך, לא ליד, חרטה גמורה, בלבולי ביצים, נשבע לכם. בואו ותשמעו מי אלה שופטי העליון. עוזי פוגלמן ואריה עמית מונו ב-2009. מי מינה אותם? נתניהו. לא סתם נתניהו, יעקב נאמן, אחד מהאנשים הכי קרובים אליו ואיש ימין פר אקסלנס. בדרך אגב, הם נבחרו בוועדה פה אחד. אורי אריאל, איש ארץ ישראל השלמה, ימין מלא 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 מלא, אמר אחרי הבחירה שלהם שזה הנבחרת הכי טובה שיכולה להיות. נועם סולברג ודפנה ברק ארז מונו ב-2012. מי מינה אותם? נתניהו. גם אז, פה מלא. ב-2017-2018, אלרון, וילנר, גרוסקוף, מינץ ושטיין, 5 שופטים ב-2017-2018, מי מילה אותם? נתניהו, איילת שקד, אשת ימין, גם פה דרך אגב, כל הבחירות, פה מלא. בקיצור, 9 מתוך 15 שופטי בג"ץ, שהם כהנים כרגע, לא בעבר וסיפורים, נבחרו על ידי ממשלות נתניהו. ודרך אגב, בפה אחד. אבל אתם בטח אומרים לעצמכם, בסדר, השמאלנים לא נתנו לימין למשול ולשלוט, אז הם כפו עליהם מועמדים אשכנזים, אנטי-דתיים, אליטיסטים, אבל גם פה חרטה גמורה. למה? בואו. יצחק עמית, בן אדם דתי, למד בתיכון דתי, הוא אמנם לא חובש כיפה היום, אבל למד בתיכון דתי, בעל זיקה גבוהה מאוד ליהדות, ודרך אגב, הוא באוקטובר הקרוב הולך להיות נשיא בית המשפט העליון. נועם סולברג, בוגר ישיבה תיכונית, הוא גם דרך אגב למד בישיבת הסדר, והוא גר היום, באלון שבות, מתנחל. דוד מינץ, בוגר ישיבה תיכונית, בן אדם שעבר אפילו הסמכה לרבנות, וגם הוא דרך אגב מתנחל, שגר בדולב. יוסף אלרון, נבחר ב-2017 אצל איילת שקד, עיראקי, גדל במשפחה של 9 נפשות במעברה, לא אליטיסט ולא אשכנזי. יעל וילנר, בוגרת אולפנת חורב, אישה דתייה, מסתובבת עם כיסוי ראש. אלק שטיין, לא פריבילג ולא נעליים, עולה חדש מברית המועצות, שדרך אגב נפצע בפיגוע, אז נראה לי שהוא לא הכי סבלני לפעולות טרור, נפצע בפיגוע ב-2002. חלד כבוב, מוסלמי, גדל ביפו, משפחה קשת יום, לא פריבילג ולא כלום, 6 ילדים היה לו, הוא ועוד 5 אחים. גילה כנף שטייניץ דרך אגב, שהיא אשתו של יובל שטייניץ, מדברים על נפוטיזם, ברק וסיפורים, הנה אשתו של שטייניץ היא שופטת בעליון, נולדה בעכו, מרוקאית אסלית. בקיצור, אתם מבינים את הקטע? רוטמן ולוין ונתניהו ודרי, הם חושבים שאתם מטומטמים, הם חושבים שלא תבדקו ותאמינו לסיפורים שלהם. אבל האמת היא שבית המשפט העליון כבר מגוון. נכון, היו בעיות בעבר, אבל חלק גדול מהבעיות שמדברים עליהן, זה בעיות שכבר שונו על ידי גדעון סער ועל ידי איילת שקד ועל ידי יעקב נאמן. הסיבה האמיתית שהם רוצים לפרק את בית המשפט היא לא גיוון, היא לא כדי להכניס יותר ימניים או דתיים. יש מיליון דרכים לפתור אם זה מה שהם היו רוצים. הסיבה האמיתית שהם רוצים לפרק את מערכת המשפט זה לגזול מבית המשפט את הסמכויות. זה למנות שופטים בצורה פוליטית, כדי להעניק לעצמם כוח, כדי להבריח את נתניהו מהמשפט שלו, כדי לאשר לעצמם יותר תקציבים לבזבוזים, כדי לייצר פה איזושהי מדינת הלכה שתשרת בעיקר דרך אגב את החרדים ואת החרדלים ואת המושחתים. לא אתכם, לא אותי. אנחנו מעניינים להם את התחת. אתם מעניינים להם את התחת. אז רגע לפני שאתם מגיבים לי, שאני שמאלן, אשכנזי, פריבילג, או איזו תגובה אוטומטית, שאנשים התחילו, לא יודע באיזה קטע, להגיב בצורה אוטומטית. אני משה רדמן, נעים מאוד, אני חצי אשכנזי וחצי מרוקאי, נצר למשפחת אבוטבול דרך אגב, מטפילל שבמרוקו. סבא שלי היה רב, לסבא רבא שלי הייתה את הזכות ללמוד עם הבבא סאלי, זכר צדיק לברכה במרוקו. גדלתי בלוד, בשכונות הכי קשות שיש, לא פריבילג, לא כפית זהב, לא נעליים. אל תפסלו את מה שאני אומר, כי ימנו אתכם, הזבלים האלה, להגיד על כל מי שמשתף בעובדות ובנתונים, שהוא אשכנזי, אליטיסט, שקרן. תעצרו רגע. באמא שלכם. תראו את הסרטון שוב. אולי תבינו שמשתמשים בכם. פשוט ככה. אנשים אינטרסנטים, דרך אגב רובם אשכנזים פריבילגיים, משתמשים בכם כדי לגנוב וכדי להשחית את הממסד הזה, וכדי למסד כאן מדינת הלכה, כדי לקדם תפיסות משיחיסטיות שלנו, האנשים הנורמליים, מתונים, ימנים, שמאלנים, מסורתיים, חילונים, אין לנו קשר קלוש בכלל לשטויות האלה. מנסים להשתמש בכם כחמורו של משיח,
רק שהמשיח הוא לא המשיח שאתם ואני צריכים. אנחנו צריכים משיח שיעזור לילדים שלנו ללמוד בבתי ספר יותר טובים, שיהיה פחות זמן להמתין ל-MRI ולטיפולים, שיהיה פחות פקקים, שיורידו את המחירים בסופר. זה לא המשיח הזה. זה משיח שישרת רק אותם.